שלום לכולם, אני רן החום אגרונום. היום אני רוצה לשתכם סרטון על בוגונביליה, על פריחת הבוגונביליה. אז לפני זה רק בבקשה תעשו סובסקרייב פה למטה או יירשם כמנוי בעברית. מאוד יעזור לי, בסך הכל הידע הזה בחינם ולא מטרות רווח. אז זה עוזר לקדם אותי. אז הנה בוגונביליה, כולם אוהבים אותה? אבל הגננים פחות, בגלל הקוצים המטורפים שלה, אבל לא משנה. בכל אופן, בסרטון הזה רציתי להסביר, ואני אדבר מהר, כי אתם מבקשים סרטונים יותר קצרים, אז אני אשתדל. תראו איזה פריחה מדהימה, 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 ותראו איזה מקום מזוהם ומלוכלך אני נמצא. אני בשטח ציבורי, אבל בכוונה אני עושה את הסרטון מפה, כי זה המקום לראות את הפריחה הכל כך אינטנסיבית הזאת. ולמה זה כל כך חשוב? בוגונביליה זה לא בעצם פרח, זה הפרח האמיתי שלה, זה הדבר הלבן הקטן הזה בפנים, אוקיי? וזה עלי חיפה, זה מה שמסביב לפרח כביכול, אנחנו פחות מכירים מזה, אבל פה זה מה שפורח. ומה שקורה ברגע שאנחנו מסיימים אותה בגינה הביתית ומדשנים ומשקים כל כך הרבה, במקום לפרוח היא תוציא ענפים ותתחיל לגדול. אנחנו נראה הרבה יותר ירוק ופחות פריחה, או במקומות מוצלים כמו פה, שזה מתחת לעץ. אז הטיפ שאם אפשר להשקות פחות וכמה שיותר שמש. עכשיו כמובן אי אפשר לסגור מים באופן לחלוטין, כי פשוט תתייבש, אבל תדעו, ושואלים אותי המון בייעוצים בדברים האלה, למה בוגנביליה שלי לא פורחת ולמה שם בחוץ זה פורח הרבה יותר? כי לא משקים, או משקים פחות, ובטח ובטח לא לדשן בטירוף עם חנקנים שמעודדים צמיחה. אז זה לגבי הבוגונביליה. עכשיו עוד נושא בעייתי, שאם הבוגונביליה לא מגיעה לכיסוי מלא, והיא לא מספיק חזקה, היא יכולה להגיע למצב הזה. שהנה אנחנו בסך הכל בשלישי לחמישי, אביב, והנה היא מתייבשת כמעט למוות, כי היא לא מחפה את עצמה, היא לא יצרה את הקרית הזאת, כדי להגן על עצמה מהצל ולבסס שורשים. תראו את הבוגונביליה המטורפת הזאת, מחפה את עצמה כמו איזה כדור, היא תעבור את הקיץ, תפרח כל הקיץ ולא יהיה לה שום בעיה, אז שיהיו לכם הרבה בוגונביליות כאלה ופחות לגננים, כי זה נורא קוצני. אז שיהיה אחלה יום ויאללה ביי.